מה קורה חברים? היום אני הולך לדבר אליכם, פשוט וקל. זה הולך להיות הסרטון הכי רציני שעשיתי עד עכשיו ביוטיוב, by far באמת. כפי שאתם בטח יודעים, הערוץ הזה גדל בעזרת הגרלות, בעזרת פרסום יוטיוברים אחרים, ובעיקר בעזרת קליק בייט. אם תסתכלו על הערוץ שלי, ואם אתם רואים את זה, אתם בטח ראיתם את הסרטונים האלה גם, זה פשוט כמעט 80% מהערוץ שלי הוא קליק בייט. 80%. ואני הולך להגיד לכם עכשיו את כל האמת, באמת. כסף אף פעם לא עניין אותי. לא מעניין אותי גם. הדבר היחיד שעניין אותי זה לגדול. להיות עם הרבה סאבים. כאילו זה. אבל גם רציתי שאהבו אותי גם בפלטפורמה הזאת. כאילו שאני לא אהיה כזה יוטיובר סנוב וזה. ומה שאני בעצם רואה, גדלתי, הגעתי ל-16,000. מה שאני בעצם רואה בשבועות האחרונים זה שבאמת אני מקבל הרבה תגובות, המון תגובות שאומרות שפעם אהבו אותי ועכשיו כבר לא, כי זה הכל קליק בייט והצהרות וכל מיני שטויות כאלה, שבשביל מה אני עושה את זה? בשביל כאילו לגדול. זה הסיבה היחידה שעשיתי את זה. ואני הבנתי עכשיו שזה לא הדרך. ואני גם נמאס לי לעשות סרטונים על זה, כי לדעתי, על הצעות וזה, כי לדעתי זה פשוט חרה. זה פשוט חרה, אין מילה אחרת חוץ מזה. זה באמת פשוט דופק את הערוץ. אז כן, אני הולך להתחיל בדרך חדשה, שזה אומר, בלי הצעות בכלל. אתם בטח ראיתם גם את הסרטון של רייג' רויאל, הוא גם הולך באותו מתכונת חדשה. אז זה מה שאני הולך לעשות בעצם. אני פשוט לא יהיה בערוץ הזה יותר סרטוני רעיונות, קליק בייט, או כל דבר אחר שקשור לסגנון הזה, פשוט לא הולך להיות. עכשיו אני מבין את זה, כאילו הערוץ שלי הוא ממש חשוב לי, ואני לא רוצה להרוס אותו על ידי קליק בייט. וזה בעצם מה שאני עושה. אני דורך על עצמי בכך שאני עושה קליק בייט כל הזמן. אז כן, זה הולך להיפסק, חד משמעית, לא הולך להיות עוד קליק בייט בערוץ הזה. אתם יכולים לראות תקופת ניסיון, לא הולך להיות את הקליק בייט. עוד דבר נוסף שממש עזוי לדעתי, זה הקטע הזה בהתחלה, שמבקשים סאבים, מראים את הזמן צפייה של מנויים ומבקשים סאבים. אז עכשיו, למה אני ולמה כל שאר היוטיוברים של קלאש רויאל עושים את זה? מהסיבה הפשוטה. אם היינו מעלים סרטון שמגיע ל-20,000 צפיות, הסרטון מגיע ל-20,000 צפיות, ופשוט בלי הזמן צפייה של מנויים, זה היה מעלה אולי 50 סאבים גג, 50 סאבים, 50 רשומים. אבל עם הזמן צפייה של מנויים הזה, פתאום גודל ב-400 או 500 סאבים. כאילו, עצם זה שעושים את הדבר הזה שמדברים אליהם ומבקשים סאב, זה גורם לאנשים פשוט לתת סאב. והסאבים גודלים במהירות על ידי כך, ואני הבנתי פשוט בזמן האחרון שזה פשוט פתטי. לדעתי זה פתטי, זה פשוט מגעיל. אם אני רוצה שמישהו יעשה לי סאב, אז אני פשוט צריך לעשות תוכן יותר טוב, ואז הוא ייתן סאב מעצמו, ולא אם אני מבקש ממנו. אז גם זה חברים, גם זה הולך להיפסק לגמרי. לא הולך להיות עוד תחילות סרטון שיש את זה. אז מה אמרתי עד עכשיו? לא הולך להיות קליק בייט יותר, בכלל, שום קליק בייט. ואני בטוח שיהיו שואלים מה זה קליק בייט. אז קליק בייט זה בעצם סרטון שיש לו כותרת שקרית או כותרת ממש מושכת, או תמונה שקרית, שפשוט לא משקפת את תוכן הסרטון, ובשביל יותר צפיות, בקיצור רק בשביל יותר צפיות. אז כן, זה לא הולך להיות יותר. וגם הזמן צפייה של מנויים לבקש סאבים לא הולך להיות יותר. מעכשיו כל תוכן שאני מעלה הוא יהיה ייחודי. לא עשו אותו עוד בארץ. כל תוכן שאני הולך לעלות מעכשיו לא עשו אותו בארץ, ואני לא יודע אם עשו אותו עוד בחול, אין לי מושג. זה פשוט קהילה ענקית בחול, אז אני לא יכול לעקוב אחרי הכל. אבל אני הולך לעלות תוכן שהוא נטו מהמחשבה שלי. נטו מה שאני חושב שיהיה טוב, ורעיונות שאני חושב עליהם הרבה זמן ואני עושה, ויש לי כמה בראש כבר עכשיו, שאני חשבתי עליהם כבר כמה ימים, ואני בהחלט הולך לעשות אותם בקרוב.
אז כן, אני פשוט קיבלתי, זה גם התבטא בכמות צפיות. בשבועיים האחרונים הכמות צפיות שלי ירדה בצורה מטורפת, ולא רק זה. מילא הכמות צפיות הייתי אומר אוקיי בסדר, אבל גם התגובות. מקבל הרבה תגובות שאומרות קליק בייט, די, נמאס כבר. אז אני פשוט החלטתי, no more, באמת, פשוט לא עוד. לא הולך להיות עוד קליק בייט בערוץ. אני יודע שאני חוזר על עצמי, אבל אני רק רוצה לחדד את זה. לא יהיה עוד קליק בייט בערוץ. ולפי מה שראיתי בסרטון של רייג' רויאל, הרבה אומרים אל תפרוש. למרות שהוא לא אמר שום דבר על הפרישה, אז אני הולך לחדד. אני לא פורש, אני פשוט הולך לעשות תוכן טוב יותר. ואני ככל הנראה עדיין אעלה כל יום, אבל אני לא אאלץ העלה, כי אני עד עכשיו העליתי כל יום, וזה היה הרבה תוכן מאולץ, הרבה מאוד תוכן מאולץ. ואני בעצם היום פשוט, מהיום, אם אין לי רעיון טוב, אני פשוט לא הולך לעלות סרטון באותו יום. אבל אני בהחלט הולך לעלות הרבה סרטונים כמו עכשיו, והאופי שלי לא משתנה, והוא לא ישתנה. פשוט, רק התוכן, הסגנון סרטונים הולך להשתנות, אבל הסגנון דיבור והסגנון העברה של הזה לא הולך להשתנות, הכל הולך להישאר אותו דבר. אז אם זה מציק למישהו, אל תדאגו, שום דבר מזה לא הולך להשתנות, פשוט הולך להיות תוכן איכותי יותר. אז כן, אני גם הולך להתחיל עוד איזה סדרה או שתיים חדשות, בנוסף לשאלות ותשובות עם סופרסל, כי זה משהו שלא זז כבר, הם לא עושים את זה כאילו יותר, או שהם הפסיקו עם זה, אני לא יודע. אז אני הולך לעשות סדרה חדשה והיא ייחודית, ממש ייחודית, ואני אישית חושב שזה הולך להיות סדרה ממש טובה ואתם תהנו ממנה. ויש לי גם עוד הפתעה מטורפת בהמשך, משהו שאני עובד עליו כבר הרבה זמן, הולך לצאת עוד שבועיים 3. בהחלט תחכו לזה, זה הולך לשפר את הקהילה. ואני קורא עכשיו לכל היוטיוברים של קלאש רויאל, בואו נהפוך את הקהילה של קלאש רויאל לטובה יותר, תפסיקו עם הקליק בייט, ושכולם יתחילו לעלות תוכן איכותי. אני לא הולך לנקוב בשמות, אבל זה פשוט, כולם עושים קליק בייט. אז אני אומר, בואו נפסיק את זה. נמאס לצופים מהדברים האלה, אז בואו נפסיק. וזה מה שאני הולך לעשות מהיום. אין יותר קליק בייט. אז כן חברים, מקווה שתעריכו את הכנות, וכן, no more clickbait. תגידו לי מה דעתכם בתגובות, ויאללה, נתראה בסרטון הבא.